מפורסמים שבאו בלבן בחתונה של פאקינג נועה קירל, חלק 2. הראשון זה שחר? שחר מה? אני זוכר שקוראים לו שחר, שחר סול? נראה לי שחר סול. אל תקטעו אותי במילים, אנשים. תזכירו לי, תרשמו בתגובות, פשוט תרשמו בתגובות. אני לא זוכר שמות של אנשים, מה לעשות? יש אנשים שלא זוכרים, לא משנה. עוד אחד שבא בלבן, חברים, תקשיבו, כאילו, יש לכם פה את הקלה, לא נראה לי שזה חוקי, לא נראה לי שזה מותר, אתם מבינים? כאילו, מה קורה? זה שייצא וואי, אני לא מכיר אותו. אני לא זוכר שמות, אני מכיר אותו, כאילו, הוא ממש ממש חזק בטיק טוק, כי אני עוקב אחריו. אני פשוט לא מצאתי את העמוד שלו, אני כמה שעות כאילו על הטיק טוק, ולא מוצא, מי שיכול להגיד לי מה השם, אני אשמח, אני אפילו אתן חיבוק. לא, אני באמת לא זוכר. אבל חברים, כאילו, חשבתי חלק 2 יותר טוב מהראשון, אבל אני רואה שהראשון מנצח, כאילו, קווין רובין. אבל לא משנה, חברים. כאילו, תעקבו אחריי לעוד תוכן, ותגידו לי מה אתם חושבים, בסדר שהם באו עם חולצות לבנות.